אני אומר לאנשים שרוצים כסף, אחלה, כמה שיותר כסף תעשו, אבל תהיו חכמים. אל תלך לעבודה שתעשה לך יותר שקלים לשעה. זה הדרך הישירה והלא חכמה ללכת אחרי הכסף. הדרך החכמה זה תהיה האדם החכם שאומר, לא, אני הולך אחרי הערך. תראה לי שאתה הולך לייצר ערך בעולם, ואז הכסף יבוא, כי הכסף תמיד הולך סביב הערך. סטיב ג'ובס לא יצר אייפונים בשביל הכסף. הוא היה עושה את זה גם בחינם. ג'ף בזוס אומר לך, הרמה של אמזון לא היה כי רציתי לעשות ביליונים. לא ידעתי כמה ביליונים יהיו אם בכלל. אז אם אתה הולך אחרי כסף, לא יבוא כסף. אם אתה הולך אחרי ערך, כסף יבוא בלי סוף. מי מאיתנו לא נמשך לכסף, למוצרי הוקרה, ובכלל להיות מיליונר זה נראה כמו החלום של החברה שלנו. אבל בעצם אנחנו צריכים לברר את היחס שלנו לדבר הזה, כי בסופו של דבר יש כל מיני סיפורים מעניינים שטל יכול לספר לנו משועי עולם. שלום טל. שלום, שלום תמיר. אתה נפגש הרבה עם תורמים בהקשר של העבודה שלך באיין ראנד, ומישהו פעם קנה לך כרטיס לאיזשהו כנס מאוד מיוחד. כן, הזמינו אותי לכנס שבו הכרטיס כניסה לחדר היה $100,000, וחשבתי שהנה הגעתי, אני הולך לפגוש את כל העשירים ומאושרים, נכון? כנס של מלא אנשים שהגיעו לשם במטוסי סילון. מטוסים פרטיים. כן, נכון, מטוסים פרטיים של סילון. וזהו, חשבתי, הנה, וואלה, הולך להיות מדהים כל הסוף שבוע הזה. ואז עולה המנחה לבמה, והוא עובר על התוכנית של הכנס, הוא אומר, קודם כל נלמד איך לעשות יותר כסף, ולהתחמק מיסים, וכל הדברים האלה, כן, יופי, אחלה, טוב, אחלה, מה תצפה מאנשים עשירים, יודעים איך לעשות עוד כסף. ואז הוא אומר, ונדבר על הדברים שלא כולנו רוצים לדבר עליהם, ואין ברירה, על כל הדיכאונות שלנו, ועל כל ההתמכרויות שלנו. וכולם, כן, כן, איזה יופי, אנחנו בהתלהבות. מדהים, כן, כל הבעיות שלנו, הם באו לפתור את הבעיות. ואני אומר, כאילו, מה זאת אומרת, מה, כולם פה מכורים למשהו, יש להם בעיות של דיכאונות, הם לא האנשים הכי מאושרים בעולם? ובשלושה ימים האלה, תמיר, אני נחשפתי לדבר הכי מדהים בעולם. זה שיש לך כסף, לא אומר דבר וחצי דבר על האושר שלך. והיכולת שלך לטוס במטוס פרטי, ולא יודע, לחלק מהאנשים שם היו איים, אוקיי? זה היה פשוט, נחרדתי, כל הסוף שבוע הזה, הם כולם נמצאים במשברים של משמעות, במשברים של אושר, חלקם אני חושב היו נותנים את כל כספם, כדי לקבל טיפה אושר באלף, במובן הזה של הם לא מוצאים לא את התכלית שלהם, אין להם שום ביטחון עצמי, הם חרדים כל הזמן, כל האושר שלהם, זה בעצם מין אבן שהם סוחבים, המשקל שהם סוחבים על הכתפיים שלהם, ורק שזה לא ייעלם, והקשר, הערכה העצמית שלהם, זה הכל קשור לכמה כסף יש להם בבנק. אני אתן לך את הסיפור של מה שקרה בסוף הכנס, שזה פשוט ריסק אותי. עולה בחורה, מאוד מוכשרת, ומדברת על זה שהיא בנתה עסק שלם לקואוצ'ינג. ואז היא אומרת, כן, ורציתי לעשות את $1,000,000 הראשון, ואחרי זה את $10 מיליון. אבל לא סתם עסק. לא סתם, עסק לקואוצ'ינג, לחיים. כן, זאת אומרת, היא גם אמורה להיות הבן אדם שהוא כאילו המנטור הכי טוב. בדיוק. כל המנטורים, מכל הקואוצ'רים, מכל העולם, באים ללמוד אצלה. הם רוצים לקבל את ההסמכה הכי עליונה, זה אצלה. אצלה. היא תגיד לך איך להיות מאושר, כן? אז היא אומרת, המטרה שלי בחיים הייתה יחידה, לעשות $1,000,000 בשנה. אחרי זה $10 מיליון בשנה. ועכשיו היעד שלי הוא $100 מיליון בשנה. הוא שואל אותה, וכמה תנים? זה, ב-95 בזה, ועוד כמה חודשים נגיע ל$100 מיליון, זה יהיה מדהים. אוקיי, זה היעדים שלה, נמדדים במספרים. ואז בסוף, שאלה האחרונה, הוא אומר לה, ואיך את עושה כיף? אז הוא אומר, תראה, השבוע הוא כל כך קשה, שביום שישי אנחנו מעמיסים את המטוס עם, אתה יודע, אלכוהול ובלגנים ועוד כמה דברים, טסים לאיזה חוף במקסיקו, מתעוררים ביום ראשון עם הפנים בחול, ואז עולים למטוס, מנערים את עצמנו, ועוד שבוע בגריינד, מה שנקרא, בגלגל הזה של החיים. וכולם, שוב, מוחאים כפיים, כן, כי זה מאוד מהדהד אצלם. ואני אומר, אני הבן אדם היחיד פה, שרואה את החור האדיר שיש כאן, וזה המסר לאנשים צעירים, או אנשים שחושבים שכסף יפתור להם את הבעיות. כסף לא יפתור את הבעיות. כסף הוא רק כלי, הוא אנרגיה קפואה, שנותנת לך אפשרות לקנות חומרים. לא לקנות לא אהבה, ולא לקנות אושר באלף, ולא תוחלת, ולא משמעות, ולא אושר. זה בסך הכל אמצעי כפו כדי ללכת ולרכוש דברים. המכונית, כן, יהיה כיף לנסוע במכונית חדשה. יהיה כיף בבית קצת יותר גדול ומרווח. אבל זה כלים.
לתת לך את הפלטפורמה לעשות את מה שבאמת חשוב. ולי איין רנד פתחה את הראש במרד הנפילים, בכמה ציטוטים הוא שואלת, מה זה כסף? אתה יודע בכלל מה זה כסף? מה משמעותו? איך עושים אותו? מה הקשר בין התוצר, שזה היצור עצמו, לבין הכסף שקונה אותו? ויש בלבול מוחלט בחברה שלנו לסיבה ותוצאה במובן הזה. למה סיבה ותוצאה? כאילו, האם אני צריך כסף? אומר אנשים, כן, אתה עשית כסף, אז קל לך להגיד, אתה רודף אחרי האושר. אם היה לי כסף, הייתי רודף אחרי האושר. לא, הבנת, זה בדיוק ההפך. המטרה של החיים זה אושר. חלק מהדברים שמאפשרים לך את הדברים הבסיסיים, יש אנשים מאושרים שאין להם הרבה כסף, אם אתה מורה לצורך העניין. אתה לא תהיה סטיב ג'ובס, אתה לא תהיה ג'ף בזוס שמוכר מוצרים למיליוני אנשים, אתה תשרת כמות מאוד מוגבלת של תלמידים, ואתה יודע שזה מה שתקבל, אז אתה לא תחיה בווילה. אבל אם מה שעושה אותך מאושר זה את הניצוץ בעיניים של התלמידים שלך שמבינים משהו חדש, אל תהיה איש עסקים, תסחור בנדלן, כולם רוצים לסחור בנדלן, כאילו כולם רוצים, לא, אם נדלן לא מעניין אותך, אל תבזבז את הזמן. אז זה שוב, סיבה ותוצאה. זאת אומרת שהאושר הוא לא סיבה האושר, להיות עשיר, זה לא הסיבה להיות מאושר. נכון, הכסף לא יקנה לך אושר. הכסף הוא דבר חשוב, אני לא אומר, זה כיף לחיות בבית. חלק אני לא אומר, אל תעשה כסף, תעשה כמה שיותר כסף, אבל הכסף הוא תמורה בעבור הערך שאתה מביא לעולם. תתמקד בערך שאתה מביא לעולם, התוצאה תהיה כסף. אבל השאלה היא גם, כאילו, זאת אומרת, אם נגיד אתה אוהב מפגש בין אישי עם אנשים, כן. אז מפגש עם תלמידים, לפחות בישראל, מי שלא רוצה להגיע, לא יביא לך הרבה כסף. אז זה לא יביא לך הרבה. אבל אל תהיה סוכן נדל"ן. לא, אבל אם נגיד מפגש עם אנשים מתאים לך, אתה אוהב ילדים, אתה אוהב את הגילאים האלה, ואתה אוהב להיכנס לכיתה, אז אתה תהיה מאושר. נכון. גם אם לא תצא לבית מלון יוקרתי וכל הדברים האלה, ולא תאכל במסעדות, אתה תקום מאושר. ודרך אגב, אני גם חושב שיש פה הרבה הצטדקויות. אם אתה מורה מעולה, אתה תרוויח הרבה כסף. מעולה, אני מדבר אחד הטובים. וגם אם אתה יודע מה הערך העצמי שלך, אם אתה יודע לעשות דברים מאוד ספציפיים, ואתה טוב בהם, בדרך כלל גם, אתה יודע, התגמולים הולכים באיזו פירמידה כזאת גבוהה מאוד, שהטובים ביותר, האחוז העליון מקבל פי 10 מהממוצע. למה? כי הם ממש טובים. כן, אפשר גם, באמת, גם מורה בישראל יכול לעבוד בשוק פרטי, להיות מורה פרטי, יש מלא דרכים. או לכתוב ספרים, נכון? או להקליט דברים בכל מיני ערוצים, או לתת הרצאות, או השתלמויות, או דברים כאלה. אבל שוב, המטרה היא אושר, אז אל תמכור את האושר שלך בעבור אושר. לגמרי. אל תשאר. אבל מה יש לה, הזכרת מקודם את איין רנד, שבעצם היא זאת שפתחה לך את כי גם לפני שהכרת את איין רנד, היית סמנכ"ל באמדוקס, היית המנכ"ל של קידום. כן. עשיתי מלא דברים, היה לי הרבה כסף בבנק, וחשבתי שזאת המטרה, כמה שיותר אפסים אחרי המספרים, זה ההצלחה. עכשיו אני שופט את זה, מסתכל על חשבון בנק, אומר, אני טוב או לא טוב? אני רוצה לקרוא לך קטע מאוד מפורסם, שנקרא נאום הכסף של פרנסיסקו, אם אני יכול. אז בואו נראה מה יש לפרנסיסקו להגיד על כסף. זה מתוך ספר המרד הנפילים של איין רנד, העובי מפחיד, נכון, אבל הספר מעניין. אין סוף דברים. אז הוא נמצא במסיבה, ומי שאומרת שם, כן, כולנו יודעים שכסף הוא מקור, הוא שורש כל הרע, נכון? הוא משחית הכל. בנצרות, כן. ולא רק, גם בשמאל וכל מיני דברים כאלה. אז פרנסיסקו משיב לה, אומר, או לבחור הזה שמדבר, אז אתה חושב שהכסף הוא שורש כל הרע? האם אי פעם שאלת את עצמך מה שורש הכסף? כסף הוא אמצעי חליפין שאינו יכול להתקיים אלא כאשר מיוצרות סחורות, וכאשר יש אנשים שמייצרים אותם. הכסף הוא התגלמות החומרית של עיקרון שלפיו אנשים שמבקשים לעשות עסקים זה עם זה, חייבים לעסקות עסקת חליפין ולתת ערך תמורת ערך. כסף אינו הכלי של השנוררים, אנשים מתלוננים כל הזמן ומבקשים כסף, שתובעים סחורות באמצעות דמעות, או של הבוזזים, שלוקחים אותו בכוח. כסף מתקיים רק בזכות האנשים שמייצרים. זה מה שנחשב רע בעיניך? כי זה הביטוי. כאילו חריצות היא, אם היית מדבר לא על כסף אלא על חריצות, אז אף אחד לא היה מאמין לך. או יצירה.
לא, אף אחד לא מאמין. נכון. רגע, אתה עובד יותר מדי קשה, אתה הבעיה. נכון, בדיוק, אז למה זה, כי זה מה שהכסף מבטא. והיא ממשיכה, יש פה קטע שכסף הוא כוח. אתה טוען שבעלי הכוח ייצרו את הכסף על חשבון החלשים? אנחנו מדברים פה על מרקס לצורך העניין. לאיזה כוח אתה מתכוון? לא לכוח של רובים או שרירים. הון הוא תוצר של כושר חשיבה. האם האדם שהמציא מנוע מרוויח כסף על חשבונם של האנשים שלא המציאו את המנוע? האם הנבונים מרוויחים כסף על חשבון הטיפשים? המוכשרים על חשבון הבלתי מוכשרים? השאפתנים על חשבון העצלנים? כסף נוצר. תקשיב טוב, כסף לא קיים, כסף נוצר. לפני שאפשר לבזוז או לשנורר אותו מכוח מהמצב של כל אדם הגון, איש על פי יכולתו. אדם הגון הוא אדם אשר יודע שאסור לו לצרוך יותר מכפי שהוא מייצר. שזה גם פתח לי את הראש. זה אדם כאילו עם מאזן של אין לו כן, מגוון. אני מורה, אני לא יכול עכשיו לנסוע לשוט ביאכטות. זה לא הגיוני. אבל אם אתה מוכר, לא יודע מה, כוסות כאלה בכל העולם, ועושה מיליונים, בבקשה. זה כמות הייצור שלך, כמות האנשים שנהנים מכמות הייצור, למשל מורה דרך אגב, יכול להיות מורה בכיתה, ואז הוא לא עושה הרבה כסף. אבל אם הוא מוכר את הקורס המוקלט שלו למיליונים, הוא יכול להיות מיליונר. אז זה באמת שאלה של כמה ערך אתה מביא לעולם. יש עוד דבר אחד שאני חושב שהוא נורא נורא חשוב, יותר ברמה הפוליטית, על איך אנחנו מתייחסים על כסף כחברה. היא אומרת פה משהו מדהים. כסף הוא מדד לסגולתה של חברה. אם אתם רואים שהמסחר לא נעשה בהסכמה, אלא בכפייה. אם אתם רואים שכדי לייצר אתם צריכים לקבל רשות מאנשים שאינם מייצרים דבר, פוליטיקאים. בירוקרטים. אם אתם רואים שכסף אינו זורם אל מי שמחליפים סחורות, אלא אל מי שמחליפים טובות. אם אתם רואים שאנשים שצוברים הון באמצעות שוחד וקשרים במקום באמצעות עבודה, ושהחוקים לא יכולים להגן עליכם מפניהם, אך מגנים עליהם מפניכם, אם אתם רואים שהמושחת זוכה לגמול טוב וישר, והישר שם את נפשו בכפו, אז אתם יודעים שגורלה של החברה שלכם נחרץ. ואם אתה חושב על מה שקורה ברמה הפוליטית, את מי מגבילים היום? למי יש את כל הרגולציות? זה נגד המייצר של מעליות, ושל המסעדן, ושל הנהג. כל האנשים שמייצרים צריך להגן עלינו מפניהם. לעומת העיקרון הליברלי שאומר להגן מפני הממשלה. הממשלה אמורה להיות מוגבלת. בדיוק. אז תחשוב שכל הרגולציות, אתה נכנס למעלית, נכון? יש פתק? נבדק ביום זה וזה. על ידי בירוקרט. שמגן עלינו מפני מי? מהיצרן של המעלית. על מי אתה סומך יותר? על המנדס מעליות שיצר את המעלית, או על איזה בירוקרט שחתם שאתה לא תיפול איתה? אתמול דיברנו על זה קצת אוף דה רקורד, שבעצם לחברות הביטוח אמור להיות תפקיד הרבה יותר גדול ברגולציה, מאשר לרגולציה. נכון. בעצם, תבקש מכל יצרן מעליות לבטח את עצמו, כי אתה לא יודע, בסוף חברה בעם יכולה יום אחד לקרוס, ואז אין לך את מי לתבוע. נגיד, היא אומרת, אנחנו נייצר את המעליות הכי זולות, הכי מהר, ונביא את הכסף לקיימן איילנדס, וזהו, ונפשוט את הרגל, זה, הרגע אחר כך, כי התביעות יתחילו להגיע עוד 2-3. אבל אם יש חברת ביטוח שאתה חייב בעצם לבטח את המוצר הזה, נגיד ל10 שנים קדימה, או ל20 שנים קדימה, זאת אומרת, אתה חייב לקנות את הביטוח ולשלם את הפרמיה כבר בשנה הראשונה. המבטח הוא בעצם עושה את המחקר בשמך הצרכן, לבוא ולהגיד כמה סיכון יש בלעלות על המעלית הזאת. אתה מבין? זה בעצם בשוק חופשי, אנחנו יכולים לדעת כל כך הרבה יותר אינפורמציה על איזה מכונית לקנות, איזה מעלית להיכנס וכל הדברים האלה. אני לא צריך שבירוקרט, שכל מה שיש לו זה אקדח. כל מה שיש לבירוקרט זה אקדח. אז במקום להביא את האקדח לשולחן משא ומתן, שזה מקום של היגיון, אנחנו צריכים פשוט להשאיר את זה לשוק החופשי. תביא את האנליסט. האמת היא שדברים של איין רנד שהקראת בציטוט, מאוד מזכירים לי ציטוט מתוך עושר העמים של אדם סמית, אחד הספרים הטובים. אני אגיד רגע, זה מתוך החלק הראשון, פרק ב' עמוד 102 במהדורה העברית. זו מהדורה ישנה, אני ממש מקווה שתצא מהדורה חדשה, זה משהו ממש של מוסד ביאליק מלפני הרבה מאוד זמן. אני אגיד לכם רגע, גם לא כל הספר תורגם לצערי. טוב, אומרים פה שההדפסה הראשונה היא 2006, אבל אני לא מאמין לזה. אוקיי, אולי 96. יש פה זה, לא, ההדפסה שנייה זה 96, זה מ-96. ההדפסה שישית 2022, אבל עדיין התרגום הוא קצת ישן, ונקווה שגם שאר העושר העמים זה. זה אחד הציטוטים אולי הכי מפורסם מעושר העמים. אין לנו מצפים לחסדם של הקצב, מבשל השחר והאופה. דאגתם לעצמם היא מקנה לנו את סעודותינו.
זאת אומרת, כשאני בא למכור משהו, אני לא בא ואומר להם, בואו, תנו לי את תעשו זה הכסף, בשבילי. או כמה אני צריך את הכסף, נכון. אלא כמה אתם צריכים את המוצר שלי, נכון, תעבירו לי כסף בתמורה לדבר הזה, אבל איננו פונים לרגשות האנוש שבהם, אלא לאהבת עצמם, ולעולם איננו דנים עמם בצורכנו שלנו, אלא בטובות ההנאה שלהם. איש, חוץ מהקבצן, אינו בוחר לסמוך בעיקר על חסדם של חבריו האזרחים, ואפילו הקבצן אינו משליך יעבו עליהם בלבד. אוקיי, אז הקבצן אומר להם, בואו בבקשה, תהיו אנושיים, תרחמו עליי, תנו לי כסף. אבל המשפט הבא הוא ממש מעניין, הוא אומר, אפילו הקבצן לא באמת סומך על הרגשות של האחרים בשביל הפרנסה שלו. אכן, חסדם של בני אדם טובי לב מספקים לו את כל צורכי מחייתו. אך אף על פי שעיקרון זה מספק לו בסופו של דבר את כל צרכיו, אינו מבטיח, ואינו יכול להבטיח לספק לו אותם בזמן שהוא זקוק להם. כמו צורכי שאר הבריות, רוב צרכיו המזדמנים באים על סיפוקם בהסכם, בסחר חליפין ובקנייה. זאת אומרת, גם הוא מבקש כסף, הוא לא מבקש בדרך כלל מנה שווארמה. נכון, כי הוא לא יודע מה יבוא מתי, הוא לא, צריך נעליים אולי. נכון, וגם כשהוא אומר פה במשפט הבא, גם כשבכסף שאדם אחר נותן לו, הוא קונה מזון, את הבגדים הישנים שמעניק לו אדם אחר, הוא מחליף בבגדים ישנים אחרים. אז הוא בא, לוקח את הבגדים, לוקח את הכסף, את הבגדים נגיד, הוא הולך לחנות יד שנייה, ואומר, יש פה חולצה יפה, זה לא במידה שלי, בוא נחליף. זאת אומרת, גם הוא בסופו של דבר מסתמך על סחר חליפין, ולא על זה שמישהו ייתן לו את הנעליים הישנות בדיוק במידה שלו. נכון. יש עוד דבר שהוא נורא חשוב, אנשים, זה היסטוריה שלא מדברים עליה. במאה ה-19 בארצות הברית, שהיה שוק מאוד קרוב ושוק חופשי, אנחנו לא יודעים, אבל לא היה כבר למי לתת כסף. היה כל כך הרבה עושר, שאנשים עמדו בתור לתת כסף לתרום לבתי יתומים. הבתי יתומים כבר אמרו, לא צריך, לא צריך יותר כסף. יש לנו יותר מדי כסף. בגלל שכשאתה נותן לאנשים חופש, הם מייצרים כל כך הרבה מוצרים, וכל כך הרבה עושר, שיש הרבה למה לתת. עכשיו, גם הקבצן, דרך אגב, נותן לך משהו. מה הוא נותן לך? רגש. הוא נותן לך רגש, שאני רוצה כן, שאני אדם טוב, ואני רוצה שכל הבריות האדם סביבי לא יחיו כמו בעוני. אז אם אני מסוגל לתת $1, 2, 5, שאני לא צריך עכשיו לצריכה שלי, זה נותן את התחושה, אני חלק מהמין האנושי הזה, ואני רוצה אני לא אוהב לראות סבל אנושי. אז הוא נותן לי את התחושה שהוא ואני חלק מאותו מין גזע אנושי, שרוצה להתקיים בכבוד, ואני לא רוצה לחיות בחברה, דרך אגב, אצלי בארצות הברית, במקום שאני גר, אין מקבצי נדבות. אין, לא קיים באלפרטה ג'ורג' תנסה למצוא את המקבץ. אין לכם בכותל שם בדרך לכותל? אין שום דבר, בגלל שהכל חופשי שם, וכולם, אתה יודע, אני חי בשכונה שיש לה הסכמים, והדשאים מדהימים, והכל הפרחים עומדים במקום, והכביש, סללו אותו מחדש, כי הכל זה פרטי. כשאתה רק יורד לעיר, לאטלנטה, ששם הכל, כמובן, קומוניסטי, לצורך העניין, אתה רואה את העוני, דרך אגב, אצלי בקיבוץ, אני זוכר חברת קיבוץ שהלכה וניסתה לנדב כסף מהחברים שלה, כדי לממן טיפול סרטן לאמא שלה, אף אחד לא נתן כלום. 0 היא קיבלה. בגלל שכשאתה שם אנשים בסיר לחץ, שכולם נגד כולם, לא תקבל כלום, אבל אם תלך באלפרטה, אתה תנסה עוגיות לנערות הצופים, הם עושות מלא כסף. הדינמיקה זה שכשאתה נותן לאנשים חופש, הם מייצרים עושר, וכמו שאמרתי, אם אתה מבין מה מהותו של כסף, זה לא אני צריך לצבור כמה שיותר. אתה רוצה לחיות חיים כמה שיותר טובים. זה כולל פשוט לתת, לתרום, ולעשות דברים, ולתרום את זמנך ואת כספך. אז לכן בחברה האמריקאית, אתה יודע, בוא נגיד את זה, אין לי תורמים ישראלים גדולים, אבל תורמים אמריקאים מפה ועד הודעה חדשה. למה? כי זה שוק חופשי, שבו אני אוהב את החברה שאני נמצא בה, אני מעריך, כל אדם הוא הזדמנות, לא איום. השוק נסגר, בישראל יש שוק ממש מעורב לגמרי, חלקו חופשי, רובו לא חופשי, אז כל אדם הופך להיות איום, על אחת כמה וכמה, שהמשפחה אחת בשוק חופשי צריכה לממן את כל 3 משפחות שרוכבות על גבה, כולל כל הבירוקרטים והמיליון ומשהו איש שעובדים בממשלה. לא, אתה יודע, זה גורם למצב של, לא שנאה, אבל טינה כזאת
למה לי לתת עוד כסף? כבר לוקחים לי 80% מה שאני מרוויח. מה עכשיו ניתן עוד? אז ככל שתפתח יותר את השוק, ככה אהבת האדם, התרומה והחסד יצא בצורה כמה שיותר מדהימה, וכמה שהשוק יותר חופשי, החסד יהיה יותר גדול. טוב, אז אחרי שדיברנו ככה הרבה בגנות הכסף, או לא בגנות הכסף, להגיד בסך הכל אמצעי וזה, נו... לא בגנות, אני מאוד אוהב כסף. זהו, אתה בסוף גם מגייס הרבה מאוד, ואתה מתלהב מזה, וגם היית... וגם מרוויח הרבה. וגם היית בתפקידים, לא, אבל עכשיו נגיד ברנד אתה לא מרוויח. אני מרוויח מעולה, לא מתלונן. יותר מאמדוקס? במשכורת כן, לא במניות, כי אין מניות... אין מניות לעמותות. לעמותות. טוב, אז מפצים את זה על דברים אחרים. טוב, אז... לא מתלונן, יש לי את כל מה שאני צריך. אז איך משיגים כסף? איך... אתה יודע, זה כמו הפוך על הפוך, עם חבר'ה צעירים, אני בדרך כלל אומר, אם תבוא לקבל עבודה, תקבל עצה. אם תבוא לקבל עצה, תקבל עבודה. זה נשמע הפוך על הפוך, אבל זה עובד ככה, זה אותו דבר עם כסף. לי זה קרה מלא, רציתי להקים חברה לפני איזה חצי שנה, באמת בתחום הפודקאסטים, בתחום התקשורת, ודבר ראשון, לא חיפשתי משקיעים, חיפשתי אנשים להתייעץ איתם, ורציתי לקבל עצה טובה. וכל אחד שרציתי להתייעץ איתו, רצה להשקיע בי. נכון. וזה ממש בייס אותי, גם אנשים שלא ידעתי שיש להם כסף, אמרו לי, כן, יש לי פה, יש לי שם, יש גם אנשים ששנינו מכירים באמת לא אנשים עשירים, רצו להשקיע. נכון. בגלל וזה עצבן אותי. זה לא צריך להסבן אותך, זה צריך להחמיא לך, בגלל שאתה משדר ביטחון עצמי, בזה שאתה לא בא לשנורר כסף, אתה בא ואומר, אני יודע מי אני יודע מה אני הולך לעשות. אתה נוסח ביטחון אצל הצד השני. אז אני אומר לאנשים שרוצים כסף, אחלה, כמה שיותר כסף תעשו, אבל תהיו חכמים. אל תלכו ישר לכסף. איך עושים את זה? אוקיי, אז לצורך העניין, בוא ניתן לך דוגמה. אל תלך לעבודה שתעשה לך יותר שקלים לשעה. זה הדרך הישירה והלא חכמה ללכת אחרי הכסף. הדרך החכמה, וזה בגלל זה בא לקבל עצה או מקבל כסף, זה תהיה האדם החכם שאומר, לא, אני הולך אחרי הערך. לא משנה מה הערך. אתה רוצה לייצר כוסות מקלקר, אתה רוצה לייצר פודקאסט, אתה רוצה לייצר מה שזה לא יהיה. תראה לי שאתה הולך לייצר ערך בעולם, ואז הכסף יבוא, כי הכסף תמיד הולך סביב הערך. המשקיעים, מה הם רוצים? רוצים לעשות עליך כסף. הם רוצים לראות שאתה תצליח. והאנשים המצליחים, תשאל את כל, ואנשים אומרים, כן, אני לא מאמין להם. סטיב ג'ובס לא יצר אייפונים בשביל הכסף. הוא היה עושה את זה גם בחינם. ג'ף בזוס אומר לך, אני לא... הרמה של אמזון לא היה כי רציתי לעשות ביליונים. לא ידעתי כמה ביליונים יהיו אם בכלל. זה היה התשוקה להבין מה האינטרנט יכול לעשות בנושא הריטל. אני יכול להביא לך ספר תוך שנייה. אני יכול כל ספר בעולם, איזה שאתה רוצה, להדפיס אותו מיד ולשלוח לך. אני יכול לעשות את זה על ספרים, אני אעשה את זה אולי גם על חיתולים, אולי על צעצועים. דרך אגב, אם אני עושה את זה חתולים, למה אני יכול לעשות את זה על כל דבר? ככה אמזון גדלה. אז אם אתה הולך אחרי כסף, לא יבוא כסף. אם אתה הולך אחרי ערך, כסף יבוא בלי סוף. אז כדי להיות חכם, תתמקד בסיבה והתוצאה. הסיבה האמיתית זה ערך שאתה מצר בעולם, בגלל זה גם להיות איש מחירות טוב. זה אומר, תמיר, איך אני יכול לעזור לך? מה אתה באמת צריך? אם אני מבין את הבעיה שאני פותר לך, אז אתה תיתן לי כסף. אם אני אגיד, שמע, תמיר, זה 9.99, לא 19.99. כאילו, למה אתה בכלל מוכר לי את הדבר הזה, אם אני צריך או לא צריך? אז כל החוכמה העסקית היא להבין שכסף הולך, הוא תוצאה של דבר עמוק יותר, שזה ליצור ערך. חיתולים למבוגרים. הנה, רק בשקל, מבצע ממש טוב. אם אתה לא יודע מה... אתה לא צריך, אני לא צריך. בדיוק. לא נקנה אפילו במבצע הכי טוב. נכון. אז ההיפוך של הסיבה והתוצאה זה שהסיבה היא ערך, התוצאה היא כסף. ולא, אני צריך עכשיו בתור איש צעיר או מבוגר, כמה שיותר כסף יותר טוב. דרך אגב, כל האנשים שאומרים שהם לא מאושרים בגלל שאין להם עושר בעין, שטויות. זה תירוץ מארץ התירוצים. אתה רוצה להיות עשיר, ואתה רוצה להיות, אתה רוצה להיות מאושר, עשיר זה תוצאה של משהו אחר לגמרי. זה כמה ערך אתה מייצר בעולם. תלך אחרי העושר. אם תהיה טוב, הדרך היחידה לקבל עושר, זה להביא ערך בעולם. מבחינתי התהליך האנושי החשוב והנאצל ביותר, זה האציל ביותר, זה ליצור ערך בעולם. ואז לפי הערך,
כמו שאמרנו, אם אתה מורה של כיתה, תקבל כסף למורה של כיתה, אבל אם תיקח ותעשה קורס שמלמד היסטוריה בצורה הכי יפהפייה, אני נדהמתי שיום אחד הבת שלי באה ואמרה, אתה יודע, אתה מכיר את הבחור הזה? זה המורה שלי להיסטוריה מהתיכון. הוא עכשיו מולטי מיליונר. אמרתי לה, איך? אמרה, הוא פשוט המורה אחד הטובים להיסטוריה, לקח ועשה וידאוים ביוטיוב. עכשיו הוא עושה מיליוני צפיות, כי הוא מלמד אותם כמו שצריך ללמד היסטוריה. אז הנה, אפשר גם ערך וגם כסף. מאיפה באה הטעות הזאת? כי בסוף מרקס, באמת, אני חושב, רצה מהפכה חברתית, שבה הוא יוביל, הוא ינחה את הדיקטטורים האלה שהשתלטו על החברה. אבל נראה שהיום, סתם היום, בשנות ה-60, בשנות ה-40, כשכתבה רנד, החברה האמריקאית לא הייתה במקום הזה במקום המרקסיסטי. היא התחילה את המפנה הפרוגרסיבי, אבל למה שאבא ילמד את ביתו או את בנו את הקונספציות האלה של מרקס ולא תפיסה בריאה של כסף? כלומר, מאיפה התפיסה הלא בריאה, התפיסה השגויה הזאת שהגיעה? רמזתי קצת נוצרות. כן, אבל... נכון, זה בא ממוסר. זה בא ממוסר שבא ואומר, אנחנו חושדים בכל המלווים בריבית, ואנחנו חושדים בכל אנשי הייצור, כי הם נצלנים. הם מנצלים את כל האנשים החלשים והמסכנים. מה שמרקס בעצם עושה, המטריאליסט מרקס, הוא בעצם מתעלם מה דורש יצירה של כוס כזאת. אתה אומר, כל מה שאני רואה זה כוס. מי מייצר את הכוס? הבחור במפעל. למה הוא מרוויח מעט והבחור שיושב במשרד למעלה מרוויח הרבה? לא פייר, בוא נעשה מהפכה. אבל הוא לא מבין איך ערך נוצר בעולם. הדבר הזה הוא בעיקר תוצר של חשיבה. של איך אפשר לקחת קרטון ולהפוך אותו לצורה הזאת, איזה מכונות אני צריך לייצר כדי ליצור את הדבר הזה, איך אני משווק את זה בעולם, איך אני עושה את זה יותר זול מהמתחרה שלי. זאת העבודה האמיתית. אחר כך, הפועל שעובד בשכר מינימום, שאוסף את הכוסות ושם אותם בעטיפה שלהם, זה הסוף של התהליך. מרקס מתעלם מכל זה, ומסני את האדם הזה שיצר, שהוא הסיבה לכל העושר הזה, על כולם, ואומר, הוא האשם. עכשיו, מה קורה כשאתה הולך ותוקף אותו ברוסיה? עושה מהפכה, הורגים אותו, ואז מה נשאר? רעב. וזה, אם אתה רוצה להבין מה זה מרד הנפילים, הסיפור של מרד הנפילים זה מה קורה לעולם, שהחבר'ה האלה במשרדים, היזמים, אלה שלוקחים את הסיכון, אלה שעושים את החשיבה, המדענים, היצרנים, אומרים, אתם יודעים מה? לא מוכן לקבל את זה יותר. אתם והמרקסיסטים שלכם. אז מה קורה? שהם נעלמים. כן, האמת היא שמרקס לא ברור איך הוא הבין דבר כזה, כי בעצם בסופו של דבר, אם היית אומר לו, הספרים שלך הם לא שלך, הם של המדפיס. נכון. כי הרי מהרגע שפרסמת, אז כל אחד יכול לבוא וללחוץ קונטרול פי, להדפיס, ובעצם אין לך מה לתבוע ממנו, אז הוא אמר, מה פתאום? אני חשבתי על הרעיון. דוגמה מצוינת, אחר פעם שאני שומע את זה, רעיון מדהים. המצאתי את זה הרגע, אבל זכויות יוצרים, זה בסוף הוא איש של רוח, והוא לא כיבד את הרוח. נכון, לגמרי, ולא את החשיבה ולא את התבונה, הוא ראה רק את השריר. הוא ראה רק את המכונות הדפסה. מכונות הדפסה, זה מה שנקרא המיסטים קורא לה מיסטים של הבשר והשריר. זה העינון קוראת. אנחנו דרך אגב מאפשרים להשתמש בחומרים האלה, תפיץ אותם לכל עבר. חינם אין כסף. לא תהיה לי תביעה, כי בסוף אני באמת מעוניין שזה יופץ כמה שיותר רחוק, וגם אם אני אפסיד את הפרסומות של יוטיוב באמצע, זה לא נורא, העיקר שהדברים האלה בסופו של דבר יגיעו רחוק, נמצא את המקורות מאיפה לממן את העשייה הזאת, ולקנות את הפלסטיקים האלה. אני אשאל אותך שאלה אחרונה, אתה מאושר? אני מאושר, כן, טוב, על זה כבר דיברנו. אני לא עורך דין, זה העיקר. נכון, וכסף יש מספיק? ברוך השם. נכון. טל פני, תודה רבה. תודה לך.